עכשיו נספר לכם על אתר ארכיאולוגי מעניין בגליל, ליד היישוב יודפת באזור משגב. בשבועות האחרונים התקבצו במקום ארכיאולוגים בכירים וסטודנטים באוניברסיטת שיקגו לחפירות אינטנסיביות. ליאת לוי כהן כתבתנו הצטרפה. מתברר שיש כאלה שהקיץ הישראלי לא מרתיע אותם. 20 צעירים מאוניברסיטת שיקגו הגיעו לגליל בימים החמים ביותר כדי לחפור באתר ארכיאולוגי ליד יודפת. האתר שייך ככל הנראה לתקופה הקלקוליתית, סיפור של לא פחות מאשר 6,000-7,000 שנה לפנינו. And we've been excavating for, this is our fourth season here at the excavations, and you can see just one area that we've excavated behind me. Right now we're in our third week. The digging here is like, it's the best I've ever experienced. It's lots of people who are actually really good friends, and we all get along really well, and the staff works really well together, actually. באתר נמצאו כבר לא מעט שרידים המלמדים על אורחות חייהם של המתיישבים הקדמונים. שרידי כלים, שרידי עצמות של בעלי חיים, ואפילו תכשיט שיצרו מעצם של חזיר. חוש אסתטיקה מפותח ללא ספק היה להקדמונים האלה. So we do find lots of important things. Historical archaeologists may not really understand how important it is, but for a prehistoric archaeologists, what we are doing here is really very, very good. Now I am separating things that we found here. So we have some important flint pieces, tools that people made, some pieces of pottery. We have some animal bones here. And I'm just putting them all in the right buckets. אז רשות העתיקות שלנו אולי לא מצאה עניין, זמן ומשאבים כדי לחפור באתר הזה, אבל הקבוצה הקטנה הזו, שרובם דרך אגב נוצרים, חופרת במרץ באדמת ארץ הקודש כבר מספר שבועות. מכללת אורט בראודה בקרמיאל שימצא את החבורה, מספקת להם את כל אמצעי היחסון במעבדות, כמו גם אוכל ומקום להשיב את הנפש לאחר יום חפירה מפרך. חלק גדול מתושבי מדינת ישראל לא מודעים לעוצמה האדירה של ההיסטוריה המעניינת של תרבות אנושית בארץ ישראל, וזאת קבוצה שבאה משיקגו עם סטודנטים מכל העולם, מבצעים מחקר עדכני, נכון, צודק ובר קיימא מבחינה זו של תוספת ידע למדע הארכיאולוגיה. זה מקסים בעיניי, ואנחנו מעודדים את זה ומשתפים פעולה. יש חילופי דעות, חילופי רעיונות, וזה לתועלת כל הצדדים.